ממה את לחוצה? הוא מספיק גדול כדי להישאר בבית עם חברים. ממה אני לחוצה? אני לא מוכנה לחזור למזבלה. הכל יהיה בסדר, מה כבר יכול לקרות? תתכוננו, תהיה שבת טיל. אני באמת. מה שלך? כן. חברים שלך הגיעו? כן. הכל מוכן לשבת? כן. אמא, אין לי סוללה. אז... יופי, שתהיה לכם שבת שלום וחג שמח. ההקפות האלה גמרו אותי. מה אתה עושה? אל תגיד לי שאתה מתכנן לרוץ מחר. בטח, למה? אתה לא בא איתי? לא, אין לי כוח. גם אני רוצה לשמור כוחות למחר. טוב, מה שתגיד. מתי אתה מתכוון לקום מחר? שמתי לי שעון מעורר לשש. שש? תהנה לישון לבד במובן. טוב, אז רק תגיד לי לאיפה אתה רץ בדרך קצת. זה תחנת משטרה. לא עצרו אותך מהירות, אה? כן, אם תצלילי, לא יתנו לך להיכנס לשום יחידה קרבית. מהצנות הזאת יעיף אותך על טיל תוך שבוע. צבע אדום. סך הכל תכנסו. סגור בדלת. עומר לא חזר. עומר לא חזר. מה עושים? הכל בסדר, הכל בסדר, הוא יחזור כשהמטח יפסק. מתי? כשהמטח יפסק. מטח? כן. אללהו אכבר! שבת, מה יש לך? לא אמרת שזה רגיל פה, למה לא להגיד טוב? לא. זה כבר לא רגיל. מה לבוא מישהו? יש מצב אני שמעתי יריות עכשיו? לא, אין מצב. סתימו רגע ותקשיבו. זוזו מהחלון. זוזו מהחלון. יואו, זה אמא של עומר. לענות? תענה. מה אתה מביא את זה אליי? הלו? מי זה? זה אליאב. איפה עומר? הוא יצא בוקר. מה? תכף הוא אמור לחזור. אליאב? אני בטוח שעוד מעט הוא יחזור, הכל בסדר. אליאב? הוא אומר שהוא רץ עד התחנת הוא רץ משטרה. לאן? כל המחבלים נמצאים שם! הוא לבד! נגמרה הסוללה. افتح هذه الصاغة افتح ليش اسمع اطلع وين זה לא הגיוני שהוא עדיין לא חזר, צריך לעשות משהו. מה אנחנו יכולים לעשות? אנחנו לא יכולים לצאת מפה. תשמע, שלא תחשוב על זה. מה אתה עושה? יש מחבלים בחוץ. אני לא מבין שהוא יצא. הוא מכיר את העיר, הוא יכול לעבור לעומר הוא יכול למות. יש מחבלים הרחוק, הוא יכול להיפצע, להיהרג.
איתי, תירגע. אני לא יכול להירגע. אף אחד אומר. אבל יש מחבלים בחוץ, תהיו בשקט. מה הוא עושה? למה הוא בא? מה הוא רוצה ממנו? שב. הכל בסדר איתך? שי, רגע. זאת שוב אמא של עומר. הוא לא פה. מה נגיד לך? הם מתקרבים לפה! תפתחו, זה אני, זה עומר. בסדר, פה עכשיו. קח, זה אמא שלך. הלו אמא, כן, הכל בסדר, הייתה ריצת טיל.